כאן. זה בעצם המחסום הזה שאתם רואים כאן. והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את תורנית, שערי תקווה, את אפרים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם, לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם. כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה, הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם. ובמקרה הזה, ב-2009 באמת התקבל בגץ, שהורה להזיז את תוואי הגדר, שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא השקעו אותם גם. אני יש לי, לסבתא שלי, איפה, בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول لك اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك אנשים כלואים כן בתוך גדרות גם חיות של כל זוזה של הגדר انا לא יודעת אם יש בכלל צורך להגיד את זה אבל היא מכפילה ומשלשת אולי את הנזק הסביבתי. לא נלקחו בכלל שיקולים סביבתיים. כנ"ל מי שהזכירה כאן מקודם את המסדרונות האקולוגיים, טובת החיות שיוכלו לעבור, וגם כמובן ההשפעה של זה גם על הצמחים, הרבייה שלהם באמצעות החיות. התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את, את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות, ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של, של שיקולים. عدد سكان بروكيل 4500 نسمة تشابين بو بخفار 4000 ايش بروكيل بتعاني من مشكلة المياه المتدفقة من مستوطنة أريل كموت مايم شنو تنت لانو مكروت زي لو مسبكة لأناشيم شقارين بو بو نتنيم 16 لتر لكل فلسطيني أخاد وشام لما تنخل نتنيم 180 كل شبوع كل بيت مكبل של 1000 لتر של מים וזהו. אם יגמור אותו ביום אחד, שישה ימים הוא חייב לסבול. אני יש לי שני אחים שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה והיה 20 סנטים ביוב בתוך הבית. אז למה הצינור זה לא פתרון? المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيه المايم زي زورم بالمايم بادמות ويش شام ميزه معيان كوريم له معيان الفوار شي مشتمشين بو אנשים بكفر الديك هيا بروجكت شي مع الجرمانيين شي راحو نعسيت الطيور الشفاهي الشفخيم وهيا وسام وتان هيا بلغان بين الرشود وبين الاسرائيليين قدام كل عمر شي زي شي تخسي بو اسرائيليين رقصوا شتي لها متا اشلتا على معشته خزه בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל, לשפדן, no. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו. As a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Kana? Let's say it's more than 250 farmers, they own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of the problems that we says
in 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature deserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that may, they must be uprooting. עקרו לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, שכמעט ונתן פרי. אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן, היום מתנחלים, שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה, וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in. Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما أعلنوها محمية طبيعية صار فيها 11 مستوطنة. عم نويل, نوف كان, نبي مناحم, كرني شمرون بكت موجودة, معالي شمرون, دينات شمرون, المتان, نوفيم, ياكير, عبات يائير. هذول كلهم بعد ما أعلنوها محمية طبيعية. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant the trees and to plant the vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם ואנחנו מרגישים ש יש באמת אנשים שמביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה.